טוב, ככה, אנחנו רוצים לדבר איתכם על סוגי הבנות שנמצאים בעולם. יש מדרג מסוים. הכי נמוך זה מה? קונפה, יפה מאוד. אם אמרנו קונפה זה אחרון, מה בא אחריו? שמנון. לא נכון! מה? קוסינף. מה זה קוסינפה, ידידי? קוסינפה, הגדרה מילולית. קוסינפה זה שילוב של קוסית וקונפה. מה? פרצוף יפה, גוף מכוער. פאו! קיצר, אחרי קוסינפה, מה בא? בחורה שהיא כוסית, הגדרה מילולית, שימו לב, אני הולך להגיד את זה פעם אחת. כוסית זה בחורה שנראית ממש טוב, אבל אין לה אופי. כוסית זה בחורה בלי אופי. למה? היא לא פיתחה אופי במהלך השנים, כי היא לא הייתה צריכה, כי היא כוסית, אתם מבינים? זה מין מעגל קסם מרושע שכזה. לכן, בנות, אל תקראו כוסיות, זה לא מחמאה. אני עובר הלאה. בחורה יפה, מה זה בחורה יפה? בחורה יפה זה בחורה שנראית ממש טוב, יש לה אופי, אבל מה לעשות? מה כן? ספר לנו! שהיא לא מספיק יפה כדי שתקרא כוסי. אני עובר לשרמה הבאה, שזו הרמה הכי גבוהה בדרגות החשן ובעולם בכלל. ספר לנו, דור! אז הרמה הכי גבוהה שבחורה יכולה להיות במדרג הכוסיות, יפות, וכולי, זה אישה כנענית. מה זה אישה כנענית, אחי? אישה ממוצא ירושלמי, סלש טבע, סלש קיבוץ, סלש לא עירונית בקיצור, לא פלצנית, בחורה שוואלה כיף לך לדבר איתה ושכיף לך להיות. והכי טוב, שהיא נראית טוב, היא לא יודעת את זה. ספוף! אישה שעליה כתבו את השיר הבא. איפה הן הבחורות האלה עם הקוקו והשרפן עם הטוריה והשדיה? למה לא רואים אותם? למה? לא, נמאס לי! כל הבנות שחושבות שאתם פאקינג נראות טוב, אתם טועות, אתם חורות, אתם קונפות, וסך בק לא צריך אתכן, וצריך אף אחד מכן. אני פאקינג נראה טוב! אני נראה טוב! נמאס לי מהחרא שלכם! נמאס לי, תראו אותי! תראו אני פאקינג נראה! קצין בשריון! קצין בשריון! לא! העולם צריך לדעת שבנות אמרו לי פאקינג לא! מי אתן בכלל? מי? ג'יזוס. לא רציתי להשתתף בזה. פאו!